מסודרים בארגזים של 5,000 חיסונים, נחתו היום בישראל עוד מאות אלפי מנות חיסון והועברו למרכז הלוגיסטי של חברת טבע. בעצם אנחנו חושבים עכשיו ארגז שיש לו 5,000 מנות חיסון. כמה הגיעו? הגיעו 300,000 חיסונים. אנחנו מכינים את עצמנו כך שעד לראשון לינואר נהיה פה ערוכים לחמישה מיליון חיסונים של חברת פייזר ועוד 6 מיליון ויותר של חברת מודרנה. את החיסונים שנשמרים בטמפרטורה של מינוס 70 מעלות ייתנו קופות החולים. קופות החולים זה מבנה ייחודי, והמתכונת הזאת היא טובה גם לתת לנו את היכולת הארגונית והלוגיסטית, כמובן לתת חיסונים לכלל האוכלוסייה. 60 אלף חיסונים ביום. סגלים רפואיים זה קריטי שהתחסנו ראשונים. יש סדר גודל של כ-250 אלף אנשים בסגל הרפואי. קשישים וחולים וחוסים במוסדות ומטפלים שלהם. יש סדר גודל של כ-350 אלף. קריטי שהאנשים האלה יקבלו חיסון בקדימות. בבית החולים שיבא עשו היום הכנה למתן החיסונים. בשבילנו, היום שבו נקבל את החיסונים ונוכל להתחיל, כי אנחנו כבר עכשיו מוכנים, הוא יום של חג. המרכז הרפואי שיבא קלט את המבודדים הראשונים מהפרינצס דיימונד רק בפברואר השנה. יהיו תופעות לוואי קצת של כאב, של חום, כל מה שתואר אתמול של מוות של שני חולים. כן, מתו שני חולים בלי שום קשר לחיסון. ובעוד האור נראה בקצה המנהרה, במשרד הבריאות מזהירים מחגיגות מוקדמות ואומרים כי העלייה בתחלואה נמשכת. יש 32 ערים שהוגדרו כאדומות ו-35 יישובים שהוגדרו ככתומים. אותם כ-70 יישובים אחראים על יותר מ-50% מהתחלואה. וזה בדיוק הרקע לצורך לנהוג על פי שיטה דיפרנציאלית. בשיטת הרמזור. מתן החיסונים יחל בעוד כמה ימים, ובינתיים במשרד הבריאות ממשיכים לקיים דיונים בקביעת סדר המתחסנים.